לא להיות קשור בשום דרך לשום סופר, לא להניח מהיד באמצע גם כשספר לא מתחברים אליו, וכל זה בזמן קצוב, לזכור מי אמר למי ובאיזה הקשר, ואם כל אלה לא מספיקים, נסו גם לשמור על העסק הזה בחשאיות מוחלטת, לא פשוט. זה הזמן לחשוף את צוות השופטים המכובד שהיה שם כל הזמן, ולא ידענו שזה הוא. צוות השופטים לפרס ספיר של מפעל הפיס לשנת 2011. יושבת ראש ועדת השיפוט, השופטת בדימוס, הגברת דליה דורנר. הפרופסור שולמית אלמוג, הגברת תמר גינצ'חשווילי, הדוקטור עומרי הרצוג, מר דוד ויצטום, הפרופסור אבידוב ליפסקר ומר יהושע סיימון. את חלקם אפילו פגשנו לא מזמן ושאלנו אותם מה הם חושבים על כוחה של המילה ומשמעותה של המילה הכתובה, ובכלל, מה שלומם? כוחה של המילה הכתובה הולך ומשתנה. כאשר גתה פרסם את ספרו ייסורי ורטר הצעיר, המתאבד, צעירים התאבדו. למילה הכתובה יש מעמד מיוחד ביחס למילים אחרות, כמו אלה שאני משמיע עכשיו, שהן מתפוגגות ונעלמות באוויר. המילה הכתובה נשארת איתנו, וכשהיא משובצת בתוך סיפור, היא יכולה להיות יקרה לנו, כי היא אנדרטה או עדות למי שהיינו בזמן שקראנו אותה. המילה הכתובה היא הכל. דרך המילה הכתובה אתה רואה הלאה, אתה מסתכל הלאה אל משהו. אם אלה אמיתות, אם זאת מציאות, אם זה עולם דמיוני. מה זו מילה כתובה היום? מילה שכותבים אותה בעת? מילה שמקלידים אותה? יכול להיות שאנחנו עכשיו בפתח של עידן שבו הסיפורים שאנחנו נספר, הסיפורים שיספרו לנו, יהיו מסוג חדש לגמרי. פרס ספיר בא לעודד את הספרות העברית. חיים איתנו סופרים שחלקם חיים קשים מאוד, חלקם לא מצליחים להשתכר מכתיבתם, ואנחנו מאוד זקוקים לסופרים האלה. פרס ספיר מאפשר לסופרים לקבל הכרה וגם תגמול על הספרים המצוינים שהם הוציאו במהלך השנה האחרונה. עדיין ספרים יכולים לתת לנו דברים שאף אחד מהייצוגים או התוצרים האחרים לא מסוגל להעניק.